יהודית, ביום שהכתבה הזאת תשודר, זה היה יום ההולדת שלך. שאני אגלה כמה? לגלות? כן. אני? למצלמה בבקשה. 50? בסדר, אני מכירה את הגיל הזה מקרוב. ומה זה אומר? מה זה אומר? זה מכובד כזה, חגיגות היובל. נכון שזה כיף. וברכת הסולטן. אם זה כיף, כן. לקחת את ידי וידך ו... אם אתה עושה ספירה ואתה אומר, וואו, לא הספקתי, בזבזתי וזה, אז קשה, אבל אני מגיעה לגיל הזה בהרגשה מאוד טובה, יחסית ושלמה ו... בסדר, שמחה. אתם שואלים את עצמכם בטח למה מצלמים אותנו פתאום לטלוויזיה, אני מקבלו חשובים. למה? כי אני וחברים שלי גמרנו להקליט תקליט חדש, ו... נולדה בעיר קטנה, כל כך לא מיוחדת, שאם לא היו נותנים לה שם, הייתה בזה יותר אמת. יהודית רביץ בתקליט החדש, כובשת כמו תמיד, אבל הרבה יותר נינוחה, מפויסת, מפויסת גם עם אותה עיר קטנה, עיר קטנה שבה גדלנו שתינו, ושפעם נשאה עבורה זיכרונות כואבים. כשהתקליט יצא, אני רוצה לעשות את הופעת הבכורה בבאר שבע. למה? בשביל אמא שלי. וגם לתקליט קוראים עיר קטנה, שיש שזה, איזה מקום בלב כזה שנשאר. שירים בהופעה הם כמעט תירוץ. תירוץ לקשר. מה אנשים? שירים דינמיקה קבוצתית כזו, קורה משהו. זה שעתיים כאלה שמתפתח, משהו חזר. את לא בחושך את כל הדברים. יהודית רביץ היא זו שמצטרפת לקהל בשיר סליחות. הם מכירים כל מילה. מאז פרצה את דרכה עם השיר הזה, יש לה קהל מעריצים אדוק, נאמן, שממתין בסבלנות לפעמים שנים לשיר הבא, לפנינה הבאה. אני זוכרת את יהודית רביץ עם גיטרה וטלטלים על במה, שרה לנו בסיום כל שנה בבית הספר. להראות לו בחושך את כל הדברים. תראי, שני דברים. אני, קודם כל, אני קניתי בך אז, כי נורא רציתי להיות זמרת. כן. לא שאני... נו, את בטלוויזיה. בגבינה גדולה במוזיקה, אבל נורא רציתי לעמוד באמצע הבמה. אני זוכרת אותך עם הגיטרה. וחוץ מזה, אני מקנה בך שאת נשארת עם טלטלים. ומה את? אני נאלצתי להיפרד מהם. למה? את יודעת, חדשות זה לא אוהב במיוחד. לא אוהבים טלטלים בחדשות. כל פעם שאני מסתכלת על טלטלים שלך, אני מקנה. אנרגיות יש לך על הבמה. איפה זה מסתתר? מסתתר. חוסכת את זה במציאות, ואחר כך על הבמה. זה שיח חופש, זה כמו סוס פראי בטבע. ככה זה מרגיש לי. אז אם אתם שואלים לאן נעלמה רביץ עם כל האנרגיות שלה, התשובה היא פשוט, היא לא נעלמה. היא כאן והייתה כאן כל הזמן. ורק הימים האלה שבהם נהוג לומר שמי שלא בטלוויזיה לא קיים, הימים האלה מתאים. אני מרגישה שאני ברת מזל שאני לא שייכת לפלג הזה שצריך טלוויזיה בשביל לנשום.
יצרת, הבנתי את הדבר הזה ופשוט הלכתי לדרכים צדדיות. על הבמה יש פשוט צ'אנס לנסות. איכשהו בטלוויזיה, אם זה לא שם, אז זה לא. הסכנה הזאת שהאצבע תזפזפ למקום אחר, זה כמו איזה גיליוטינה כזאת. למפרסם, לזה, לערוץ, מי רוצה להיות בכלל במקום כזה? בשביל לעשות אומנות, חייב לעבור תהליך. ובדבר הזה של להיות שם ולהיות זה ולהוריד את הדמעה בזמן הנכון, אתה לא יכול לעבור תהליך אמיתי. פעם אחת היינו יבשת אחת, והיבשת הזאת חטפה איזה בום והתפצלה. ויש את היבשת של הטלוויזיה, שהיא עולם שהוא מגרסת כסף באופן כללי. ויש את התחום שלנו שהוא עדיין משמר את הרוח של האומנות, ושהיא הרבה פעמים גם לא מסחרית. על שבתות וחגים, את מודעת לזה שזה הפך להמנון? כן, זה הרבה שנים לא, זה המנון של נשים מסוימות במצב לא, רק, התפלו. מה? גם גברים הם מספרים לי שלא זה מדבר אליהם מאוד. זה לא רק נחלת אנשים. קצת יותר אישי, אבל את לא חייבת אם לא תרצי. על אהבה. אז אפשר. לא, זה לא חייב. רוצה אהבה כמו שרציתי תמיד, וזה די אותו דבר. זה לא... דבר לא השתנה בקטע הזה. אני שמחה שככה יש לי את הריקוד הפנימי הזה, אם כשמתאהבים וזה והכל. ודווקא אולי בגיל כזה אפילו יותר קלו, כי אותה שלמות כאילו היא גם אני לא מסתכל, הגיל כאילו את אומרת כל הזמן הגיל, לא רואה כל כך את ההבדל. מה זה רק אני יש לי בעיה עם הגיל? את קצת מזכירה את זה יותר מדי פעמים, את חושבת. רוצה? לא. רוצה? לא. אז מה את רוצה? נשיקה וחיבוק. על אהבה אחת יהודית רביץ מוכנה לדבר ללא סייגים, אהבה גדולה לבת אלה. הבחירה באימהות שינתה את חייה, הנשימה הקטנה שבחדר, היא אומרת, הפכה אותה לאדם טוב יותר. אלה די. לא. אלה, תקבלי סחרחורת. אז מה? בשבילי לגדל ילדה זה הכרחי לי למסע האישי שלי, של הזדמנות של... תיקון, הזדמנות של נתינה, של לחלק את מה שיש לי בפנים, לא להיות מרוכזת בעולם שלי, באני שלי. את לא להיות סוחת סמים, כל כך לא מיוחדת, מבחוץ רק עוד קונה, בעולם של לקוחות. לא מתאפרת בכלל, למה? כשאתה יפה, אתה יפה, חביבי, זה לא... לא, באמת. לא יודעת כזה, זה המראה שלי, לא. אף פעם לא הייתה פעם? לא, אני חושבת שאולי אני מרגישה נוח. אני חושבת שכשלא מתאמצים יותר מדי ליפות, אז אין הבדלים בין יום טוב ליום רע. כאילו, אתה שומר על איזה איזון כזה. אז
ואין דמעות על האיפור, יש סוג של שלמות, המסכה נושרת, וזה ממש לא סוף לסיפור. תגיד, אם אנחנו קופצות 10 שנים קדימה. 60. קטן עליה. ואנחנו צריכות לעשות את אותה כתבה. עוברות ליידיש, קודם כל. איפה היית רוצה שנעשה את זה, ועל מה את חושבת היינו מדברות? איפה? במספרה. מה אני יודעת? עם כלבלב. עם כלבלב קטן. מכיוון שאני יודעת שזה לא יבוא ביום. אלא זה יבוא תוך 10 שנים, וזה יבוא לאט לאט. אז אולי זה יהיה אותו דבר, את יודעת. טוב, האמת אני מרגישה מה זה נודניקית, כאילו. די נודניקית. בסדר.